מספרים על ציפי פרימו מחולון, לונדון, שנמאס לה מלקום ולשבת, עד שיום אחד עלתה היא על סילון, לונדון, והיא טסה ליבשת המוזהבת. עזבה את האמא והמשפחה, עזבה את הבית והמלתחה, נסעה לקליפורניה, גרה שם עם סוניה, יחד בדירה סחורה. עשתה הרבה עיניים, אך בינתיים שום דבר עוד לא קרה. הימים חלפו לאט כמו שעון, לא חיכה לה שום משיח באופק, עד שיום אחד פגשה היא בחור רון, איטלקי שקצת תקפיץ לה את הדופק. עזבה את סוניה ואת הדירה, עזבה משענת וחברה, עברה לגור עם טוני, בישלה לו קנלוני, הם חיו בסגנון מסור. ויום אחד היא קמה, רק פיג'מה נשארה מהבחור. אל הרחובות יצא, מטלטלת מזוודה, היא הייתה רק בת 20 וכבר בלויה. חזרה אל סוניה ואל הדירה, חזרה אל האמא והמשפחה, עכשיו היא מסתובבת בחולון, עובדת צומת פה וצומת שם, לחבר'ה מספרת, מתארת איך כבשה את